כל מעשה יש לו תגובה, יש לו תוצאה. אין מעשה שנעשה בלי תוצאות. שטויות והבלים. שטויות והבלים. עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. מלאך טוב. שיסנגר עליך וישמור עליך. ואחס ושלום להפך, מלאך רע. מלאך חבלה שרוצה לקרוע אותך. שרוצה לאבד אותך מן העולם. רוצה לאבד אותך מן העולם. פשוטו כמשמעו. אמרתי לכם מה כותב הרמק. הרמק כותב שמה? שכשאדם עושה עבירה, נברא מלאך רע. והמלאך הזה, רבותיי, זה... אתם יודעים מה זה מלאך? מלאך חבלה. זה לא סתם. זה גבייתו כתרשיש. הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, דן לי אוכל. אומר לו, אוכל. לך מפה. אני לא זן משחיתים. כך אומר הרמק בספרו תומר דבורה. אבי משה קורא דובר, הוא זכותו יגן עלינו. לך מפה, אני לא זן משחיתים. מה אתה עושה פה? אז מה אני אוכל? תאכל אותו. זה שיצר אותך? בבקש ממנו אוכל. אתה יכול להאכיל מלאכים? אתה לא יכול להאכיל טוקים. מלאכים אתה רוצה להאכיל? מה תדל לו? אם הקדוש ברוך הוא אומר לו דבר כזה, הוא יורד למטה? זה לא נעים. זה נגמר לא טוב. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? בוא. אני אתן לך אוכל, אני אזון אותך. מלבד אל תפגע בבן שלי. על זה נאמר נושא אבון. מה זה נושא אבון? הוא נושא את המלאך ששמו אבון, שנברא מהאבונות שלך. אומר הזוהר הקדוש שהמלאכים האלה קוראים לקדוש ברוך הוא מלך עלוב. מה זה מלך עלוב? אתה עלוב. זה ברא אותנו ואתה מגן עליו. תן לו כפה. שום דבר. רחמים של הבורא. רק לתת תמונה. לא כל כך להפחיד. רק לתת תמונה. שאנחנו נבין רבותיי מי זה היה דוד המלך. כמה דוד היה חזק. כמה היה איתן וכמה נלחם עם אריה. גם את הארי גם את הדוב יקה עבדיך. שדוד המלך ראה פעם אחת בחיים שלו מלאך חבלה. פעם אחת. רק ראה אותו, עם חרבו שלופה על ירושלים, מזה דוד המלך רעד עד שנפטר, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו, שים עליו בגדים, לא עוזר כלום, אתה יודע למה? הוא כל הזמן רואה את המלאך חבלה, פעם אחת הוא ראה אותו, וזה דוד המלך. אם דוד הגיבור, אתה תראה הריח שלי, אין מצב שאתה נשאר חי רק מלראות אותו, הוא עושה לך אחד כזה. אתם יודעים מה זה? זה התקפת לב במקום, אתה נשאר כפוק. בוא תאכל אותי, בוא, עזוב אותי, לי כוח. דוד המלך לא נבע, לא מהראיות, לא מדובים, לא מגוליית, מאף אחד. פעם אחת לראות מלאך חבלה. רבותיי, תארו לעצמכם שיש כאלה שיש להם צבאות שלמים של כאלה. שאתה עושה תיקונים על העבירות שלך, שאתה מתוודא, אתה הורג בהם באלפים. אתה טובל במקווה כל זמן שהשערות שלך מתחת למים. הם נהרגים באלפים. אם היית רואה מה זה המעלה, לא היית מבין, אתה הורג אותם. אבל תבין, בן אדם, יש דברים כאלה. זה קיים.